אני לא יכול, אני באמת לא יכול. או אלוהים. יופי. מה? תור קרומת. יאללה, מי? מי? לבן? אוקיי. נזירו זה אתה. צריך עם פוסטר אחד ואני הולכתי. נאו די! זו שיטה שלי. אחרי שבאתי לקראת מספריאקטור. לא לעשות אחרי. אקטור זה הרוב אותי. כתום טוב רגע מה אדום מה קרה? אדום אתם פוסטר? אוי, שיט, מן. אני קוצה מון, אתה לא מהסימות שלי. כאילו זה הדבר הכי חשוב פה בעולם. הליקודמו, נעטף, נעטף את כל המשימות שלי. הליקודמו, נעטף. אז פה, סיימתי. עכשיו אליי. זה רצפין. Do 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 do
ça. Where? Never city where? Elle est sur le chemin pour avoir été. Gagner un petit café. Mais...